שלום לכולם, הגעתם לערוץ 4Gamers, אני מנהל אותו ויש מישהו. אוקיי. אז הערוץ הזה הוא בעצם סוג של ערוץ קהילתי שבעצם נועד להנאה שלכם, הצופים. אוקיי, אז העיקרון של הערוץ זה בכללי, כל מי שמעוניין לראות כל מי שמעוניין להעלות סרטון לערוץ, זה בעצם שולח לי הודעה פרטית עם הסרטון, עם דרישות מסוימות שאגיד בהמשך, וזה, ופשוט מעלה את זה לערוץ. בכללי זה גם אפשר לקדם את הערוץ שלו בצורה כזו, וגם כמובן לגרום הנאה לצופים. יש ערוצים יחסית גדולים שקודמו כאן, רק שתדעו שיש כמה ערוצים שאולי רובכם מכירים שכן קודמו, שקיבלו את כל הצופים שלהם רק מזה, שקידמו אותם. אוקיי, אז כרגע רק אני מנהל את הערוץ, למתאים אני לא צריך עזרה מסוימת. אם צריך תאמינו לי שאני אבקש, זה לא שזה, יש לי בעיה. אז בכלל אני רוצה אתכם מפרסמים את הערוץ בכל מקום, בפורומים, בערוצים מסוימים, אבל רק אם מרשים שם, כן, כי זה לא... אפילו תציעו לכל מיני פורומים מסוימים, וכן. ושתעשו את זה, בעצם ישתחרר עליכם עוד תוכן, כי אנשים יתחילו לפרסם יותר, כי הבינו שזה משתלם להם, וגם אני אתחיל לפרסם יותר, וזה יהיה יותר עקבי, ויהיה לכם יותר דברים יותר איכותיים, והדרישות קצת יעלו, כך יהיה לכם גם עוד יותר דברים מעניינים. אוקיי, אז הדרישות להעלאת סרטונים לערוץ הם סרטון באיכות HD לפחות, כן? אני אישית מעלה בפול HD תמיד, וכל נקי ולא צפחנית, מכירים את זה, כן? וצריך מיקרופון נורמלי, לא ביקשנו מיקרופון סטודיו או משהו, אבל כן, אתם מבינים את העיקרון. אוקיי, אז בקשר לעיצוב הערוץ, אינטרו וכל אלה, בינתיים זה לא חובה, אבל אני אדבר עם המעצב שמכין לי כל מיני. ואולי אני אשלם לו איזה אינטרו, איזה עיצוב ערוץ מיוחד או משהו. דרך אגב, אין לי פה שום מטרות רווח אישיות, אני לא חושב שבכלל אעשה פרטנר. אפילו אם נגיע ל1000 סאב, תלוי מה אתם תגידו, כי אם אעשה פרטנר, זה יהיה נטו לקניית משחקים ודברים חדשים לערוץ, כן? אז זה לא שאני לוקח את זה הכסף שלי ועושה עם זה מה שבא לי. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, אשמח אם תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון, אני אראה אתכם פעם הבאה ויאללה ביי.